אז מה קורה חברים? כאן רועי בסרטון חדש, והיום אנחנו עומדים להיכנס לצ'יטים ולראות אם מה שהורדתי זה באמת אמיתי. אז בואו נראה. עכשיו אנחנו נכנסים ל-EasyFN. אנחנו ניכנס לצ'פטר 7. סיזן 7, סליחה, טעיתי. בואו ניכנס. אוקיי חברים. בואו נראה אם זה עובד, בואו נראה. וואי. בזמן שאנחנו מחכים שזה ייכנס, תנו לייק, תנו סאב, פרגנו בפעמון. אני מתרגש לראות אם זה עובד, אני לא יודע מה איתכם. הנה זה, אומייגאד. מי שירצה מדריך שייתן לייק, סאב וירשום אני בתגובות. וואו. אוקיי, בוא נראה. לודינג. אני לא מאמין. משחק של הפאפאפאמים אנחנו נעשה. לא אמת. בוא נראה אם זה עובד. הופ. אני מקווה שזה יעבוד, אני מקווה שיהיה לי פה הרבה את הסקינים. טוב, אני אומר לכם עכשיו, מעכשיו אני לא מסתכל. רגע, בוא נראה, פאצ'ינג, לוגינג אין. אני מוכן לזה. אוקיי, אנחנו רוצים לעשות באטל רויאל. אני לא מסתכל מעכשיו. אוקיי, אני מקווה שיהיה טוב. אומייגאד. אנחנו ניכנס ללוקר. אומייגאד, חברים, יש לנו פה את כל הסקינים, יש לנו פה את זק נייט. יש לי פה מלא שאני מכיר באמת. וואו, ג'ון וויק, יש פה את כולם. זומבית, כל הסקיק, כולם פה. יש פה את מרשמלו, מי עוד יש אותה. וואי, יש פה את הטייס. יש פה אותה שינדירה. God damn. אוקיי, זה הסקינים. פייקקסים, יש פה קצת, גלדרי בסדר. אנחנו עכשיו נעבור למשחק. אני בדקתי וכן, אפשר להתחיל אשכרה פצ'יטי משחק. כל זה עומד להיות בחלק 2. עד אם תרצו לחלק 2 שימו לייק, סאב, פעמון ויאללה ביי.